על הנרי השמיני אמר צ'ארלס דיקנס, כי הוא היה בריון בלתי נסבל, בושה למין האנושי, כתם שומן ודם בהיסטוריה של אנגליה. המחמאה הזו לא משנה את העובדה כי בדברי עולם שמור להנרי השמיני מקום של כבוד, כקטליזטור לשינוי מעמדה של אנגליה, מאי זניח לכוח המשמעותי באירופה ובעולם. אליזבת השנייה, מלכת אנגליה עליה רחמה, כבר לא השפיעה דרמטית על העולם. האימפריה בתקופתה שקעה, אבל במאזן הטוב והרע היא עמדה בצד של הצדקה, והעם שלה אהב אותה, ואין להקל בכך ראש. והטקס, אוי הטקס הבריטי, אני מת על זה, סוסים, מרכבות, מדי שרד, חרבות, יש פרוטוקול, כולל הכל. אי אפשר שלא להריץ את תמונות הדבוראי של המלכה, המודיע למלכת הדבורים על מות המלכה, כאילו אנחנו בפרק של אליסה בארץ הפלאות. וראו את מסע אהרון מסקוטלה ללונדון, העיקרים במסדר כבוד של טרקטורים וקומביינים עומדים בצד הדרך ומרכינים ראש. אצלנו לא היו מעמידים את הטרקטור כל כך ישר. שתי מהפכות עיצבו את העולם המערבי. האחת התרחשה באנגליה במאה ה-17, 200 שנה אחרי הנרי השמיני, והשנייה פרצה בצרפת בסוף המאה ה-18. ואני בכוונה משתמש במילים התרחשה ופרצה. המהפכה הצרפתית פרצה מתוך האיד האנושי, התפרצות יצרים ברוטלית, רצחנית, קניבליזם נאור, שביקש ליצור סדר עולמי חדש, גאולה חילונית המבוססת על חירות, שוויון ואחווה. בפועל, נער הסיין היה אדום מדם, נרצחי הטרור המהפכני. המהפכה האנגלית, לעומת זאת, התרחשה תוך כדי החיים עצמם. היא הייתה הדרגתית, התפתחותית, ובעיקר, היא לא בעתה במוסדות המקודשים, אלא רכשה כבוד למסורת. המהפכנים האנגלים הכירו בצורך החיוני של האדם הפשוט בתקסים, במוסדות דתיים, ובמסורת פרטיקולרית שעוברת מדור לדור. כי האמנה החברתית, כפי שכתב הפילוסוף הבריטי אירי אדמונד ברק, היא לא רק בין אלו שחיים, אלא גם בין אלו שמתים ואלו שעתידים להיוולד. המלכה אליזבת השנייה שנפטרה ביום חמישי האחרון, נולדה בדמדומי האימפריה שהשמש לא שוקעת בה לעולם. האימפריה שהביאה לעולם השלישי, מנוע קיטורן, האנטיביוטיקה, וגם את תחילת המחשבה על זכויות אדם. תשאלו את האלמנות ההודיות שנהגו לשרוף את עצמן אחר מות בעליהן, עד שהגיעו הבריטים ואסרו על קיום המנהג העתיק של הסאטי. למרות החשבון שלנו עם המנדט, יש להכיר בעובדה שבין האימפריות, בריטניה הגדולה הייתה אחת מה יותר אנושית. לא משנה באיזה דת אתם מאמינים, פנתה אליזבת ביום הכתרתה למלכה בשנת 1952, אני רוצה לבקש מכם שתתפללו עבורי ביום זה שאלוהים ייתן לי את הכוח והחוכמה לשאת את האחריות הגדולה. ההכתרה עצמה נערכה בכנסיית ווסטמינסטר, על אבן הגורל עליה הניח צדיק זה את ראשו. הצדיק הוא יעקב אבינו, שעל פי המסורת הקדומה האנגלית, הניח את ראשו על האבן כשחלם את החלום הידוע. זו האבן מבית אל. גם צ'ארלס השלישי יושבע על האבן מבית אל, שהובא מארץ הקודש לסקוטלנד, ושימשה כאבן ההכתרה למלכי סקוטלנד. בשנת 1296 נלקחה האבן לאנגליה על ידי אדוארד הראשון, כשלל מלחמה. הסקוטים לא השלימו עם רוע הגזרה, ובדצמבר 1950 סטודנטים סקוטים עם לאומנים גנבו אותה. כעבור שנה ואחרי מאמץ רב וכיף, התגלתה האבן של יעקב והוחזרה לאנגליה. ב-1996 החליטה ממשלת בריטניה כי אכן חלום יעקב תישמר בסקוטלנד ותושב לארמון לצורכי טקס ההכתרה, כמו שיקרה בעוד שבועיים. ראו איזה מאומה אדירה ונפלאה בשל מסורת אגדית מקודשת. והאבן בכלל שלנו, שלנו. לא רבים יודעים זאת, אבל אחד ממקורות ההשראה המרכזיים של ראשי המהפכה האנגלית המהוללת היה ספר הספרים, סולה סקריפטורה, רק התנ"ך כסיסמתו של לותר. במיוחד הם נשאו עיניים אל הרפובליקה העברית הקדומה ושאבו ממנה רעיונות לכינון הדמוקרטיה המודרנית. זוכרים את חתונת הנסיכים וויליאם וקייט? זה המזמור ששרה המקהלה בעת כניסת החתן לווסטמינסטר אבי, תהילים פרק קכ"ף ב'.
בנימין דיזראלי, ראש הממשלה, נקרא לו היהודי הראשון בבריטניה הגדולה, היה אנגלי גאה ולפחות יהודי, זה קוף כמה. באחת הביוגרפיות עליו מסופר כי במהלך ויכוח שפרץ בפרלמנט הבריטי בינו לבין השר גלדסטון, סנט בו האחרון על מוצא היהודי. דיזראלי חייך והשיב בקור רוח, דון גלדסטון, בזמן שאבותיך גידלו חזירים, אבותיי כתבו את ספר הספרים. לצערי, אני די משוכנע שתלמידי ישראל אין מושג מזה דיזראלי. ואם זה תלוי בראש ממשלת המעבר, בקרוב הם גם לא ידעו מה זה תהילים, מי הוא דוד המלך. בני האמצעי ליאור, הוא אמור לעשות השנה בגרות בתנ"ך. למה? אנחנו דנים אותו לשבת ולשנן פסוקים על אלוהים, והוא אמור להוציא לפחות 60 באלוהים בסוף בבחינה. על האבן של יעקב הם מכתירים את המלך. המלכה מתה, ובימים ההם גם אין מלך בישראל, ואיש הישר בעיניו יעשה.